שאנשים בתוך הערוץ בזזו את הכסף של הציבור. גנבו. חלק בנו בתים. ואני כולי, כמובן, התהפכו לי ה... עובדי האנשים שעבדו? שירה, מה שאני אגיד, אני אגיד. אל תסבכי אותי עכשיו בשום אל דבר. אל תסבכו אותה. פלילי. אני גיליתי את הדבר הזה, וכמובן, שבאתי לישיבת סגל, ואמרתי, בישיבת, זה נקרא רשות סגל, רבותיי, אני שאני חוקרת וחופרת כל דבר במדינה הזאת, לא אשב בשקט עד שאנחנו לא נדע מי בזז את הכסף שלכם, של הציבור. איך זה יכול להיות הדבר הזה? כמובן שהפנינו את החומרים שמצאנו לאינסטנציות הרלוונטיות שעד היום מנמנמות עליו. למחרת נפתחו עליי שערי הגיהנום. כן. איזה אחד שיכול להיות שהוא שותף לרווח, הפעיל אישה מזכירה נגדי, ושנה וארבעה חודשים חטפתי אלבונות והשפלות, וכללות ונאצות, ועמוד פייסבוק לכבודי. אפרופו האינטרנט, רוני, יש לו גם כוח אחר. זהו, בא לי ללכת הביתה. ולקינוח קיבלתי את ברנע.